שלום, לפני שנתחיל, אני שירי מימון, ואייל גולן לא הגיע הערב בגלל... טוב, אתם יודעים מה? אונס, קבילות, בת 7, אונס. אוקיי, אז הוא לא הגיע, הוא יגיע אחר כך, אחרי האונס. אוקיי, מתמודד הבא, אנה בוא בבקשה. שלום, איך קוראים לך? תסתכל עליי. כן, אני רואה. איך קוראים לך חמוד? קוראים לי רוני לקש. רוני לקש. אני בן 17 מהרמת גן, ואני אוהב אני אוהב את חנוכה, ואני אוהב היסטוריה, וקיבלתי 42 במתמטיקה אתמול. לאף אחד לא אכפת לי. אוקיי, מה תשאיר לנו? כי אף אחד לא אכפת ממך כנראה. שיר מימון, כסף. אין לי שיר כזה, זה לא שלי. לא, אני יודע איזה שיר. אני אשיר מיילי סיירוס, וורקנבול. אוקיי, אני התלבתי שם תשאיר אותי, אבל בסדר. אוקיי, תשאיר. שימו מוזיקה בבקשה. Which are just pain yourself now. שים חולצה בבקשה, אדוני. I spare you. לא לעונן פה. Can fight with junk. Never asking why. Don't you? I just spoke when I will. One, yo. איזה חמוד, הוא מתרגש. Aki, צ'קי פורקי. אוקיי, למה אמא? אבל המצלמה! זה נראה כואב. טוב, זה יהיה צלקת. אוקיי, אני צריכה להתעץ. אייל, בוא, אני לא יודעת מה לעשות איתו. נו, איך קוראים לה בת 7? עוד פעם? רגע, אני אראה את המכנס. יופי, יכולים לך פה. שבת היום, פתוחה. החלוק שלי פתוח. כן, שב כבר, אייל. מי לתקוע פה? עמק. באירוויזיון נהייתי. פה לתקוע, באקס פקטור. אוקיי, מה אתה חושב עליו? הוא נראה לי ילד מוגבל. פורטיס, מה אתה חושב? ומקרר! אוקיי, זה לא עוזר לנו פורטיס. הילד המבוגר הזה, מה נראה לך? מה נראה לך שאת מכניסה אנשים כאלה לתוכנית? תראה. מה, את סוטה? אייל גולן, אתה לא אמור להיות בכוכב הבא בכלל. אתה משה פרץ. טוב, אף אחד לא שם זין על המלכים האלה. זה תוכן מזרחית, אף אחד לא חולץ. כן, משה פרץ. משה פרץ. אוקיי, מה אתה חושב עליו? מה נעשית? אני חושב שעוף הביתה היה בן זונה. אוקיי, עברי? אף אחד לא אכפת אותה מעברי, לך תזיין. אוקיי, אז בוא נעבור להצבעה. אני אומרת שיש מה לעבוד פה. אוקיי, בואו נעבור להצבעה. אוקיי. חכה, אנחנו עוברים להצבעה. אנחנו עדיין עוברים. אני אישה. משה, אתה נשוי, אני אישה, ואני שירי מימון. סליחה. יפה. טוב, אני חושבת שיש מה לעבוד פה. אז אני אומרת כן, משה. אני אומר. כן. אני אומרת כן. אוקיי. והתוכנית הזאת בכלל לא חסות של איזה חברה וחוזרים אחרי שכולם הפרסומות. מכירים. באקס פקטור. אחרי הפרסומות. חוזרים.